צריכים להקים ארגון משלם או לעשות הפגנות אם הם רגילים כמו כל אחד אחר? מפני שאין ברירה אחרת. בדרך אחרת לא נשיג את מה שאנחנו רוצים להשיג, לחיות כמו כל אחד אחר. אנחנו רוצים לחיות, להתקיים, כמו שכל מישהו אחר מתקיים. אבל לולא ארגון לא היה לנו עם מי לדבר. בצורה של לחץ מאורגן אולי זה כן נפעל. אולי. הלכנו לתנ"ך, למקורות. נעימים היה לפי דוד ויונתן. יונתן נעמת לי מאוד, נפלאת אהבתך לי מאהבת נשים, או הנאהבים ונעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. ונעמוץ היה לפי רות ונעמי, באשר תלכי אלך, באשר תליני ילין, באשר תמותי אמות ושם אקבר. ובכל זאת, ההבדל בעצם ביניכם ובין כלל האוכלוסייה זה בזה שאתם שוכבים עם בני מינכם. זה ההבדל, כולם נעימים ונעימות יכולים להיות. אבל אנחנו לא רק שוכבים איתם, אנחנו אוהבים אותם, חיים איתם, ואנחנו משתפים אותם בחיינו. כלומר, זה כולל את כל תחומי החיים. יש בהחלט דיכוי. דיכוי נוגע כמובן לדברים שהזכרתי קודם, זה ענייני עבודה, ודיכוי מצד הממסד בעניינים כמו שיכון, שאנחנו לא יכולים לקבל שיכון לזוגות הומוסקסואלים, אין לנו אותן זכויות כמו לאחרים, ויש כמובן לחץ חברתי מצד ההורים ומצד המשפחות, והחברה כולה לא מקבלת אותנו כפי שאנחנו. בושה וחרפה, לא מתביישים. בשביל מה הם באים מאמריקה לעשות דברים כאלו, לקלקל ילדים? זה יפה? זה בושה מה שהם עושים. אני מתפלאה שנותנים להם לעשות דבר כזה. בדיוק, מה זה גבר עם גבר? בן אדם יש זכות, אני לא כזה, אני מאמין בהם, לכל בן אדם יש זכות לעשות מה שהוא רוצה.